סימון, המנטור שלך עומד ומריע לך, אתה עמדת כל השיר ולא זזת. כן. איך זה הרגיש לך? זה הרגיש לי נפלא, זה גם חלק מאוד גדול ממני, מאחורי הכל, קודם כל אני זמר ששר, ואני מאוד שמח שעכשיו עשיתי משהו כזה. אתה אהבת את חנן בגרסה השקטה שלו? אני אוהב את חנן בכל גרסה. רק שתחיל אפילו לשיר בפינית מבחינתי. חנן, אתה גדול, אני אוהב אותך מאוד. תודה. המספר של חנן הוא 22, גם אתם אהבתם את הביצוע ואתם רוצים לראות את השום של חנן, גם על בימת חצי הגמר, הצביעו לו עכשיו. תודה רבה לחנן. תודה רבה.